תראה בכלל איפה הייתי ליהוד. קרדיט טהור, זה מרדים אתכם. היום אנחנו נלמד נושא חדש, כדי לא לשכוח איתי פה. טוב, קודם כל שורה חמישית להוריד תיקים. להוריד תיקים! שלא להוריד תיקים! מה עם פה תיקים? תודה לך. זה עיתון. היום אנחנו נדמה לעשות קאסטינג. יש לנו משהו שנקרא אפקאסטינג ומשהו שנקרא דאונקאסטינג. או הפוך. אפקאסטינג, דאונקאסטינג, מה שבא לכם. למשל, יש לנו היום מבחן, אתם זוכרים? יש לנו מחלקת זו. בזו, אתם יודעים מה יש לנו? יש לנו שם אנימל. בתוך האנימל יש לנו מאמל, אוקיי? מהעיתון הזה אנחנו יכולים לעשות לו קאסטינג למאמל. למי ששאל, ראיתי פשוט הרבה שאלות, תחרם מי שלא יודע זה סנאק. זה מה? זה סנאק במבחן. יש טוש? לא נורא, לא נורא. רק אני רוצה, לפני שאני מתחיל את ההצגה, למרות שהתחלתי בכמעט בכמעט, אני רוצה, אם אתם לא יודעים, יש היום חבר'ה, יום הולדת לאלירן. זה מוכן מראש, איפה אלירן? רגע, שלחתי אותה. אלירן, בבקשה, בוא. טוב חבר'ה, היום אנחנו נמשיך. אוקיי, זה כמו שראינו, ניצן צוף באמל, אוקיי, בסדר? רק תפסיקו להתקשר אליי. או, רגע, קיבלתי פה בדיחה. זה גם בדיחה בסדר, בסדר? אוקיי. יש לנו פה, אבל קצת גסה. יום אחד היה שני חברים, אחד ביקש מהשני לקנות לו תוכי. השני אמר, טוב, טס לחו"ל, בסוף שכח את התוכי, נכנס את הג'וטי ואמר, חבר'ה, יש לכם פה תוכי? הוא אמר לו, לא. נגמרו לנו התוכים, אבל יש לנו ינשוק. לא, הוא קונה לו ינשוק בכלוב של תוכי. אחרי שבוע בסדר, הוא בא לחבר שלו, תגיד בסדר? איך התוכי? הוא בסדר? כן, בסדר. הוא כבר התחיל לדבר? לא, אבל הוא מתעניין. לא, הוא מתעניין. איפה? מה גז פה? תחת. מנשה, אני אעיף אותך מפה. איפה מנשה? מנשה, תהיה בשקט. אם אתה רוצה, אתה יכול ללכת החוצה, יש לך שם את הקפיטריה. בקפיטריה ממש נוח. ושמתעצתי כל מה שצריך. טוב, חבר'ה. רק משהו לגבי העבודה הבאה שלכם. יש לנו טרדים, אתם זוכרים טרדים? אנחנו עושים מולטי טרדד עם הטוקנייזר והמולטי פרוביידר. אז חבר'ה, זה פשוט מאוד. אני רק רוצה לדעת אם הבנתם את העיקרון. יש לכם פה את הגרפיקס, אתם שולחים אותו ל-J frame, מחלקה פה שמממשת את הממשק, מממש את הממשק של הרנבל פה, אתם עושים לו קומפרבל. וכמובן לא לשכוח לעשות טוקנייזר. ובעצם
זה הבסיס של הגוי. אבל שחר, זה אובייקט אוריינטד, רגע, יש לכם פה לבנה, פה הכדור אתם בונים ועושים לו גיליצ'נר, וכמובן עושים עד שהוא שובר את כל הלבנים שלמעלה, בסדר? לא הבנתי. לא הבנת? מה לא יותר, מה יכול להיות יותר ברור מזה? בעתיק תצלם, לא בסדר זה פחות ברור, תסתכל, יש לך פה את כל מה שאתה צריך בשביל לעשות את הפרויקט. האם הבנתם את העיקרון? לא צריך לדעת להשתמש בזה, אבל העיקרון, הבנתם את העיקרון של זה? אם הבנתם את העיקרון של יופי, חבר'ה, לשבוע הבא, אתם מכינים ליגוי של שובר לבנים עם סטרינג טוקנייזר, מולטי-טריידד טרוז אקספשן, הכי חשוב, אני חושב שתעשו משהו, זה לעשות ג'אווה דוק. ג'אווה דוק מאוד חשוב, מתכנתים אמיתיים עושים ג'אווה דוק, תמיד, אוקיי? אוקיי, שמישהו ישאל שאלה? כן. רגע. חבר'ה, שורה חדשה. למה אני שומע קורש? כן, מה רצית? לא, אתה צריך לחזור על המצגות. עוד מישהו שאלה? שאלה מישהו? כן. לא הבנתי איך עושים... רגע. כן, מה שאלת? איך הוא יורש את הגרף של הבנקום? רגע, נחפש בגוגל. אני פשוט מדבר פה עם ענת, אני לא מדבר עם ענת, אני רק רגע. עזוב, הכי פשוט מפה שעשינו, נחזור על המחרגות ויהיה בסדר. רק עם דבר אחרון שאני עוד שחר. אוקיי, שאני עוד שחר ואני אחליף למורה אחר, רק שתדעו, יש לכם פה מזכירה חדשה, קוראים לה רלי, אוקיי, אתם יכולים לגשת אליה, ומה שאני אומר לכם זה פריבילגיה למי שעושה י"ד בלבד. י"ד מקנה לכם תואר אסטרונאוט. מי שהולך לי"ד, מוסיפים לו גייטס בשם משפחה. ידע להשתמש בכל התוכנות, כמו מריו, למשל מריו, אתם יודעים, מריו יודע מצוין את הכיכר מריו. הכל פריבילגיה רק למי שמסיים וממשיך לי"ד. בסדר? טוב חבר'ה, אני חייב לעוף, פשוט יש לי שיעור ביהוד. אז חבר'ה, רק דבר אחרון, תדרמו איתי. השיעור היום האחרון בתקווה.
מה, לא מה יש לי? רגע, מי עכשיו? איפה התיק ג'אנקס פה? יש מצב, כן. חבר'ה, הוא נכנס. רגע, משהו מציק לי בראש. היום אנחנו נעשה DMA. DMA זה כתיבה ישירה למסך, נכון? זה מדפיס מין כזה כוכביות. יש לנו פה בצד אחד את מין כזה כוכביות ועושים מין כזה פונקציה. עכשיו בוא להתעניין במייל, נכון? בוא להתעניין במייל. המיין קורא לפונקציה, נכון? עכשיו, לגבי הפריגמה, נכון? אז אתם יודעים מה לעשות? באיזה שפה כותבים את זה? את הפרויקט קודם או בג'אווה או בג'אווה. זה מין כזה מצחיק, נכון? עכשיו את זה בג'אווה? או בג'אווה או בג'אווה. מה שאתה רוצה? אתה יכול להסביר עוד פעם על שיטת הפולים? הפולים, אוקיי, פולים. מין כזה טלפון, נכון? טלפון, נכון? ואתה שם, להקשיב לי, שם, שורה חמישית, שם. אתה במקום, אתה לוקח, הלו, לבדוק, ואז מחכה שמישהו יענה, הלו, מוניקה. אתה מנהל, בולים זה שולח מין כזה עוד חשמלי, ואתה עונה רק משהו, למשל, איך כרטיס מדבר עם כרטיס נוסף, הלו, מוניקה, הלו, מוניקה, לא, זאת פמלה. יש לנו גם את פקודות סולריות. בואו נתעניין בפקודות כלליות. יש לנו פה פקודות כלליות במייל. אני מדפיס מין כזה כוכביות למעלה, ואפשר חצי מסך, וסתם שלם. זה מעניין, נכון? זה מעניין. יש לי בדיחה, מישהו... סליחה. וקיבלתי דואר חרות. אנחנו נעשה מין כזה נזיז סיביות, נכון? וזהו, כותבים את זה במייל, וזה מעניין לנו חזרה, נכון? שיעור הבא, אנחנו נזיז כוכביות במעבדה, ובמעבדה אנחנו נתעניין במייל, ונראה את המייל. מי עכשיו? נו!
טוב חבר'ה, לא נשאר לנו הרבה זמן. אנחנו היום נלמד על גרפים, בסדר? היום נלמד על גרפים, אני יודע שלא מעניין, לא כיף לכם? פסה! יש לכם פה את הזה, יהי ג'י גרף מכוון. מה אני עושה? נסוג גם כאן נסוגתי והגענו לתשובה. יותר פשוט מזה? מה אתה יכול להסביר אותי? פעלתי אותי דווקא. תקשיב, פשוט תעשו על המצגות, אני יודע שיש שם בערך 400 עמודים, אבל חשוב חבר'ה לטעות, זה הולך בריפוף. עכשיו בוא נראה, יש לנו פה את זה, אז בוא נדלג על הקללה הזאת. דילגנו. אני יודע שאתם לא מסוגלים היום לפתור שאלות בגרפים, אז אני מבטל את השיעור כי אתם לא מסוגלים. שבוע הבא יש לכם מבחן מגן. בואנה, אתם יודעים שכל שנה אז המכללה שלנו היא עברה את הממוצע ב8 נקודות. אני קורא אתכם אם אתם לא עברו את הממוצע, קורא אתכם. יהיה לה שיחה איתי ב4 עיניים. יהי ג'י, מה עושים? נסוג. רגע נחזור לשחר, זה חשוב, שכחתי לעשות משהו. אני רק רוצה לבדוק שאתם מבינים את החומר. למשל, אם אנחנו הולכים לקומפריבל שמממש את הממשק ועושה טרוס אקספשן לרנבל לג'אבדוק, נכון? אז כמובן שאנחנו נשתמש ב... אתם יודעים את החומר. ובקולקשן, אם אנחנו צריכים לעבור על הקולקשן שמממש את הממשק עם המטריצה הריבועית ואת ה... למשל, יש לי פה מפתח. מה אני עושה? חבר'ה, זה קילי סנר. כדי לעבור על הקילי סנר, כמובן שאני לא לימדתי, אבל אנחנו נשתמש איטרטור, יפים, אתם יודעים את החומר, למה אתם נשאלים אחר כך? זהו, תמיד כשאנחנו רואים חזקה אנחנו יודעים שצריך להחליט בלאג, כי לאג זה ההפך מחזקה. גם פעם אני צריך להגיד לכם את זה, לאג הפך מחזקה, בסדר? בסדר. לא. סליחה. חבר'ה, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל אני גם הייתי ראש מחלקה, גם לי עדיין יש שרירים. לקראת המגנים, אז תמיד תקווה ואני רבים, אבל לי יש שרירים, אז אני מנצח, ואני תמיד לטובתכם. לא, וזה לא תנאי קבלה כדי להיות ראש מחלקה פה, השרירים. ממש לא. ואתה רוצה לכבות את המזגן? יש פה בן וקר לו? אני לא מאמין. זהו. חבר'ה, בוא. דבר אחרון, כדי שתדעו איך להשתמש במחלקות, אני אתן לכם דוגמה. למשל,
אנחנו בונים אובייקט שולחן, אוקיי? יש לנו אובייקט סטודנט, זה אובייקט כיתה, אוקיי? לוקחים את האובייקט, עושים לו קאסטינג, בסדר? עוד שולחן, אפשר לקחת שולחנים גם יותר גדולים. לאן? הולך לקפיטריה? אין לי עוד. לא היה מאורגן, האם יכול גם את אלה שפה היינו פה? מה, אני סרטיפיק? לא רוצה את הציטוטים? ג'ונה, תפתחת, ג'ונה. תפתחת את כולם. גורי מריו, עשי גורי מריו. גורי מריו. אנדרי. שאני רוצה להתשמע. אני רוצה את השאלה המשבצת שכאן מתחורקת. אני מפחד. תשתוק כבר! אני אעיף אותך מפה, אתה עושה לי חור בראש! שונאת, אני שונאת אותך! יש לנו פה! תראה את אבא! אור של אין! אדיר! אתה כל הזמן אוכל! איך אני יש? אבל אתה מתנהג הוא ילד קטן! מה יש לך? לא, מספיק? זה קשה. עוד נעשה. יש פה מישהו שלא מבין? הבנתי. מה אתה לא מבין? זה א' ב' של אלגוריתם. מה יש לו להבין פה? אתה לוקח את ה-SNPL ועושה לו מאוזן. זה לא עושים. טוב, ביבי קרון נכנס לזמן, בתיקים כמו שאתם מכירים איכשהו 8 תיקים בלימוד. טוב, תיכנס? לא, אני אגיד לכם את האמת. מי שהמשיך י"ד, אני פעם הייתי מנהל את הייטק. אני הרווחתי פה פי 5 וכל המנהלים מחלקות. אבל אז רציתי לדעת מהילדים שלי, אז התחלתי לרדת לגלום כסף, כי שחר לא משלם לי. אבל אתם לא רואים את זה לשם, כן, זה בנדיני בנדיני. שאני רואה לכם, כי אני אוהב את אתכם, עד כמה שאתם לא מקשיבים לי בשום שיעור, ומבריזים, הולכים לשחק כדורגל. מה אתם מדברים? אתם לא כותבים! אתם לא באים למעבדה! ואני יודע שאני רגישה, אבל אני אוהב את העבודה הזאת! וצריכה להגיע לפה כל בוקר! אני אלמד אתכם SQL! Create table! ישר! יש לכם פינת בסמך שבוע הבא, אז מה אם אנחנו יודעים פה מי הולך להתקבל ומי לא ככל מחור? אז מה אם העץ האמיתי של המשפחה הוא כזה, שיש את חוטובלי, שבעצם חוטובלי הוא אריה, שיש לו 2 ילדים, שאחד יוצא תקווה, והשני זה מריו, ולמה תקווה כל כך אוהבת את התקווה?
מיקי אדיר הוא הבן שלה. ודני צועק עליו כמו הבן החורג. מה אתם לא מבינים? אז חבר'ה, מישהו חושב י"ד. אני עולה למעבדה, באמת, אני לא יכול לשחרר אתכם, תשאלו את שחר, אני מתה ללכת. תשאלו את שחר, כי אני בכל זאת קורא משכורת, כי גם ככה נמוכה. אני כן, זה נכון. טוב, אנדראי, הוא מדבר ככה. תנו לי נושא. יש לי שאלה. כן. איך אומרים על כל השנים האינטרנטור? כמו שאמרתי לך, יש לך פוליטרטור, ואת פשוט לוקחת את זה. לוקחת את זה, שמה את זה בסינכרונייז, וזהו, פשוט מפעילה את זה שם, ויש לך תשובה. בסדר, זה לא שצריך ממש לעשות פה הצגות. זה צריך לעשות הצגות בשביל זה, פשוט לוקחת את זה ומפעילה את זה, בסדר? זה ככה. זה ככה. לא שאתה כבר נו, צוללים. תביא את הדף. אני בחוק. חבר'ה, וואי, לגמרי, התאמנתי על זה שבוע. זהו, טריק חוטובלי מצוי. מי רוצה להיות המודח הבא? ויקטור! ויקטור לא הגיע היום. ויקטור! המתן בבקשה. אסף, מזוז. איפה מזוז? ספור את האייפון. VX נוגר? אבל לא, זהו טריק חוטובאי, זהו לא VX, זהו VX. ובעצם VP ועוד 2. זירות. השיעור מחר חשוב. איך אתה מעז לדבר ביום הכי חשוב של השנה? אנחנו לומדים היום פה טריקים חוטובאיים מצויים. חשוב לבחינה מחר 8:30 בדיוק כולם פה. מי שלא מגיע יחכה בחוץ. חבר'ה, אנחנו מתקרבים אל החוף וכמעט נוגעים בחול. ל-AL. וכמובן, מי השחקן שמתעורר? סמואל ג'קסון. ומי עושה קופה? סמואל ג'קסון. שוק של מריו. חבר'ה, אני יודע שמחר ביום חמישי יש לכם שיעור של מריו לפניה, ומחר זה שיעור חשוב מאין כמותו. אנחנו צוללים עמוק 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 לתוך הים וכמעט נוגעים באוצרות. אז ככה מתקרב. אחרי השיעור של מריו, אני יודע איך זה שיעור של מריו. אם יש לכם פוסט מריו, אתם יכולים, תצטרכו במגרש, תלכו לקפיטריה, תאכלו שם משהו, לכו לילדים של התיכון, תרביצו להם. אני לוקח את זה עליי, אני אומר לכם, תרביצו להם, תחזרו, תנו להם אוכל, תקחו מהם אוכל, ותחזרו לשיעור. רגועים. מה? זה נעים. למי יש שאלה? מישהו שאלה? ויקטור, תגיד בבקשה. עוד משהו? שאפשר להביט במריו. חבר'ה, פעם בסמסטר, פעמיים. לא משנה. טוב, זהו, אז תודה רבה לשנה הזאת. כל האוכל.
עד היום אנחנו לא יודעים למה אנחנו עושים את זה, אבל כולם מבטיחים לנו שבעתיד אנחנו נשתמש בדברים שהיא מלמדת. בחלל, זה לא הסוף. זה לא הסוף. כיסא חשמלי או חלק? ישיבת מורים. בסמאט זה לא הסוף, אוקיי? או מישהו שאני קצת מבואסי, ואני מבין, כי יודעת את זה בכלל הדבר. אבל תקווה! אפרת, תפסיקי לדבר, אפרת! תקשיבו, לא פשוט תגידו להם שזה ממש טוב, זה יכול לקנות כל מיני דברים, ברור שאין בונוסים. אם שיש בונוסים כאלה ואחרים, אנחנו מתפרנס למשהו. אבל תגידו להם שזה לא משנה, כאילו אחד בעבוד אחד יותר, תגידו שזה לא פוגע במשכורת. טוב, ותודה לאפרת שסבלה אותנו. תגובת המורים. אנחנו בשיעור. איפה אתה נכשל? אני לא מדבר. לפני כמה שבועות, לפעמים הייתי בחוץ וסיפרו לשחר שאני אייל, אמר לשחר, אתה לא יודע, אנחנו מחכה אותך. והפדיחה, ואז שחר, אחד מהכאילו, הוא אמר לי, נו, אין לי בשנה. וזה חלק מהחיקוי. זהו, תגובת המורים. תעמדו שנראה אותך. טוב, הוסמכתי. שבט. ג' 4 יקרים, שבט שאנחנו נתגעגע. שבט? ממש לא בקשר אליי, אני אוהבת את העבודה הזאת, בזכות העמיתים שלי, ובזכותכם שאני משגעים לי את השכל, אני אוהבת את העבודה הזאת. תשמרו על עצמכם, תבואו לבקר. שחר, תן לו ג'נס להתאפסל. שחר.